הלאה, אני כל כך שמח שהצטרפתם לפודקאסט שלי, אני עורך דין רייכמן, והפעם אני הולך לדבר איתכם בנושא קצת כאוב, חלק מהחברה שלנו, אין מה לעשות, חייבים לדון בו, וזה אלימות בתוך המשפחה. כן, גם המשפחה חווה סוגים שונים של אלימות, אז מי כולנו לא חווה חוויה של התקף זעם של בן או בת זוג, נכון? בוודאי. אבל יש הבדל בין התקף זעם מדוד ומידתי, לבין משהו לא נורמטיבי, מסכן חיים, שאף אחד מאיתנו לא רוצה להיות בו. הבאתי איתי את עורך דין דורית גיטרמן, שלום דורית. היי רן, מה נשמע? תמיד כיף לארח אותך פה אצלי בפודקאסט. כיף להיות איתך. לא רק בפודקאסט, אלא בכלל. בכלל, יופי. זאת הכוונה. לרגע דאגתי. לא, בכלל. ואחרי ההובעות, זה ככה בפתיחה, אני החלטתי להציף פה ולהעלות פה נושא מאוד מאוד כאוב. כן. וזה האלימות בתוך המשפחה. כן. את באה בתחום הפלילי, את רואה איך הפשיעה עולה וגואה. נכון. נכון, ואנחנו רואים סוגים שונים של פשיעות, עם אפילו פשיעה כלכלית. ונדמה שראינו הכל, ואנחנו רואים שהפשיעה הזאת לא נעצרת בתוך התא המשפחתי, שזה קודש הקודשים. כן. ואנחנו רואים שהפשיעה הזאת בעצם משכה גם בתוך הבית פנימה, המקום שאמור להיות הכי מוגן. ביתך ומבצרך, גרוסו, לא תמיד. גרוסו, מודו, אני הייתי אומר גם לא גרוסו ולא מודו. נכון. אז בואי רגע נדבר ככה, לאיזה מצבים אנשים יכולים להגיע בתוך תיק הגירושין. את יודעת שדיברנו על זה בפודקאסטים הקודמים, ואני בטוח שאתם צפיתם בהם, על אותם אנשים נורמליים, נורמטיביים, שמוצאים עצמם בתחנת המשטרה, בעקבות תלונות שווא. נכון. אנחנו מדברים על אותם אנשים נורמטיביים שעשויים למצוא את עצמם בתוך פרץ של אלימות בתוך הבית. כן. אז מי כולנו לא חווה חוויה של התקף זעם של בן או בת זוג, נכון? בוודאי. אבל יש הבדל בין התקף זעם מדוד ומידתי, לבין משהו לא נורמטיבי, מסכן חיים, שאף אחד מאיתנו לא רוצה להיות בו. כן, בהחלט, היה לי לא מזמן תיק כזה. כן, אוקיי, אז אני כל יום נמצא בבית משפט למשפחה, בתיקים של צווי הגנה, אני גם אחר הבוקר יש לי תיק כזה, של צו הגנה. כן. ואת יודעת, השופטים, את יודעת, מאוד חוששים היום. כן? כן. כי זה שופטים אזרחיים, זה לא שופטים פליליים. בצווי הגנה זה בדיני משפחה. בדיני משפחה. אז אולי, טוב שאת מהירה לי, ואולי כדאי שנעשה סדר. את באה מתחום הפלילי, ואני בתחום של דיני משפחה. זהו. ובתחום של דיני משפחה יש מספר סוגים, מה שנקרא בשפת העם, צווי הרחקה. אוקיי. וצווי הרחקה יש מספר סוגים. כן. הסוג השכיח והנפוץ ביותר, זה צו הגנה. נכון. מכוח חוק למניעת אלימות במשפחה. אמת. שבית המשפט יכול לתת אותו רק לתקופה של עד 3 חודשים. במקרים חריגים עד חצי שנה, וחריגים מאוד עד שנה. אוקיי. זה סוג אחד של צו אזרחי. הבנתי. יכול לתת אותו גם בית משפט למשפחה, וגם בית דין רבני. הבנתי. סוג אחר זה צו למניעת הטרדה מאיימת. שזה לפי חוק מסוים. חוק מסוים זה חוק למניעת הטרדה מאיימת. התוקף שלו, שימי לב, הוא לשנתיים. כן. ושם, את יודעת, זה יותר מתאים לסוגים שונים של עבירות, כמו מעקב, התחקות, זה ממש רשימת מכולת. רשימת מכולת, שיותר מתאימים להטרדה מאיימת. למשל, אם יש לי בן או בת זוג ששולח לי כל לילה עשרות מסרונים, עוקב אחריי, בולש אחריי וכולי, זה יותר מתאים לאפיון של הטרדה מאיימת ופחות צו הגנה. הבנתי. אלה שני הצווים השכיחים. והם צווים אזרחיים שאנחנו נתקלים בהם כל יום בבית משפט למשפחה. כן. אבל יש להם גם גוון פלילי. בוודאי. נכון? בטח. אז אם אני חווה איומים מבת הזוג שלי, או מבן הזוג שלי, הייתה לי פעם מקרה, כן. שהרתה לי לקוחה, כן. שבן הזוג של האדם מאמין, היה להם מחלוקת סביב נושא הסדרי השהות, כן. עד כל רגיל, כן. ואמר לה, אלוהים ישלם לך צפי פגיעה. אני לא בטוחה שזה איום. זה לא איום? תראי, איך הוא יכול לדעת אם אלוהים ישלם לה? אנחנו, נבואה ניתנה לשוטים. נכון. הוא פה אומר לה, אלוהים ישלם לך וצפי פגיעה. כן, בסדר. יש פה אלמנט של ודאות. יש פה אלמנט של לגרום נזק. לגרום פגיעה. לגרום פגיעה, כן. אז אנחנו, כשופט משפחה, אם היה מגיע אלייך מסרון כזה, אישה שהבעל ספק קיצוני דתי, ספק לא, כותב לה לא בצורה הומוריסטית, אלוהים ישלם לך, ואני שליח אלוהים צפי פגיעה. כן. מה היית עושה כשופטת? רואה פה סכנה שיש פשוט
לתת איזשהו משהו כנגד הסכנה הזאת, להרחיק, לתת את הצו. אז בית המשפט באמת במקרה הזה הרחיק, וגם הבהיר שאין לו שום סיבה להיות בקשר עם הלקוחה. כן. ואמר, ההרחקה היא זאת למעשה לא מרחיקה מהילדים, אלא רק מהאישה. מהאישה, כן. אוקיי? אז בואו אולי נדבר רגע באמת שיש הרחקה של צו הגנה. יש אישה ויש ילדים, זה לא אותו דבר. אז המנגנון או הדרך היא שקודם כל בית המשפט יכול לתת, אם הוא משתכנע, צו במעמד צד אחד, וחייבים לקיים דיון במעמד הצדדים תוך 7 ימים. כן. ואז מתחיל תפקידו של בעצם של הפרקליט. כן. בדיון במעמד הצדדים. כן. ושם מתבצעות החקירות. נכון. את כסנגורית, רגילה כל יום להופיע בית המשפט ולחקור. נכון. אז בשלב הימים, כשאתה מייצג בדרך כלל, מה זה בדרך כלל? כמעט 99.9 מהמקרים זה תמיד את הגברים עוצרים. בטוענות, בהאשמות, בחשדות לעבירות איומים, איים, תקף. עכשיו, אתה יודע, יש היום גם התפתחות גם בפסיקה לעניין האיומים, וגם האיומים צריכים להיות מוגדרים. יש איום של, יש אלוהים. יש אלוהים, זה לא איום. זה עובדה. זה עובדה, נכון, יש אלוהים. אז מישהו פירש את זה איך שאומרים, חכי. אין פה ממשיות באיום. אין פה ממשיות. זה שיש אלוהים זו עובדה, זה לא אומר, או הצדק יעשה בסוף. כל מיני כאלה משפטים פתוחים, שאותו אדם חשב שהם מכוונים כלפיו, ובסוף, עוד בשלב של המשטרה סגרו אותם, כי עם כל הכבוד, אין פה איומים שעונים על יסודות עבירת האיומים. אז בואו נתחיל מזה. צריך פה שיהיה יסוד סביר לחשד, כן? ואז מה שהם עושים זה שהם פשוט עולים לשופט תורן, אוקיי? שופט תורן, שופט שהוא נמצא כל יום בבית משפט, ומגיעים אליו עצורי ימים, אוקיי? והוא מחליט, אם יש תשתית ראייתית? והוא מחליט אם יש מספיק תשתית ראייתית וחשד סביר, כל מיני המילה היא חשד סביר ועילת מעצר, אלה מילות המפתח, למעצר, ואם אפשר לשחרר עוד באותו המעמד. כשאנחנו הסנגורים, שאין לנו את חומר החקירה, הרי זה הכל נמצא בשלב שהמשטרה דאגה צד הראיות, אנחנו קוראים לזה. אנחנו חוקרים את טוען המשטרה. זאת אומרת, אנחנו לא חוקרים את המתלוננת, אנחנו לא חוקרים משהו, את בני המשפחה שלה, את הילדים, שום דבר, רק את אותו טוען חקירתי. נציג המשטרה. נציג המשטרה, מאותה תחנת משטרה, שעצרה את החשוד, הלקוח שאנחנו מייצגים, ואנחנו חוקרים אותו בחקירה נגדית, ושואלים מתי זה קרה, איך זה קרה, האם הוא, הלקוח שלנו מסר גרסה, אנחנו מנסים כמה שיותר פרטים, על האירוע, כשהרבה פעמים אנחנו מקבלים את המילה אני לא יכול לענות, הדבר כרגע נמצא תחת חקירה, אני מנוע מלענות, הרבה פעמים זאת התשובה שאנחנו שומעים. כלומר, כללי המשחק אינם מוגנים. ממש לא, כי להם יש את הידע ולי... בעוד שיש את נציג המשטרה, הטוען המשטרתי, הוא מחזיק את הראיות שמורים אצלו, לא הקלפים אינם קלפים גלויים. ממש. ואת כסנגורית נאלצת להתמודד בעצם עם, בוא נאמר, עם תיבת פנדורה כזו. פנדורה, ומה שהוא מספר לי על הכוח. ומה שהוא מספר לך על הכוח. ולכי תדעי אם הוא סיפר לך הכל, ומה באמת מחזיק נציג המשטרה. נכון, בהחלט. אבל במישור, בואו נעבור לשדה שלי, השדה האזרחי. כן. שם כאשר אני מייצג לקוח, והוצא נגדו צו הגנה, כן. אני מבקש ממנו שיספר לי את כל השתלשלות העניינים, ויביא לי את כל הראיות. כן. ואז אני לא מוותר, ואני מנהל חקירה מאוד מאוד עיקשת בדיון במעמד הצדדים, כן. כדי למוטט את גרסת המתלוננת. במקרה הזה זה לא מתלוננת, זה מבקש את הצו, זה המשפט האזרחי, ואני הרבה פעמים מצליח. נהדר. ולכן המסר פה באמת לצופים שלנו שידעו, או למאזינים, שבעצם אין ארוחות חינם. נכון. ובסופו של דבר, כל תלונת שווא או כל עתירה לצו הגנה כוזב, כן. יכול להסתיים בהוצאות כבדות, גם לטובת אוצר המדינה, כן. וגם לטובת הצד הנפגע. מדוע? כי החוק למניעת אלימות במשפחה הוא חוק מאוד מיוחד. במה? שם המחוקק רוצה להבטיח, כן. שצדדים לא יהיה להם יד קלה על ההדק בזכות הגישה לערכאות ולהגיש כלאחר יד בקשה לצו הגנה, שם את מרחיקה אדם מביתו, מילדיו ומשפחתו. ובמקרה הזה, לבית המשפט סמכות בו מגיע לכלל מסקנה שיש פה הליך נפל, הליך סרק שנעשה בחוסר תום לב, אפשר הפרקליט
שמייצג את הצד הנפגע, יכול לבקש הוצאות כבדות, גם לטובת אוצר המדינה וגם בעיקר לטובתו. ועורכי הדין לא עושים שימוש בסעיף הזה שקיים בחוק. לכו, תקראו את החוק, תראו איך אתם זכאים לפיצוי לפי סעיף 11 לחוק, בגין הליך נפל של צו הגנה. אז דיברנו על צו הגנה. כן. נכון? לגמרי. עכשיו לצד צו ההגנה. כן. יש גם אלימות אחרת, עורך דין גיטרמן. אלימות כלכלית. כן. אני חושב שהמישור הפלילי לא מתעסק באלימות כן, מסוג כי כזה. אין לך שום נרטיב אקטיבי. זאת אומרת, אין משהו, אין איזה פגיעה פיזית. אבל בעל שסוגר את חשבון הבנק לאשתו. אתה לא יכול להגיש על זה מגביל תלונה. את חשבון הבנק, נותן הוראה לבנק, נוטלים ביקרם בעיר, לוקחים ממנה את כל כרטיסי האשראי. אין עבירה מבחינת החוק הפלילי. מבחינת החוק הפלילי הוא לא מכיר בזה עבירה. אין שום עבירה בזה. אז אולי כדאי שנגיד לציבור המאזינים שלנו, שמבחינת החוזה הדביטורי שאתם חתומים מול הבנק, החוזה זה אומר שכל אחד מהשותפים בחשבון יכול לתת הוראה לבנק מאוד פשוטה, וזה עובר ברגולציה של הבנק, להגביל את החשבון לשתי חתימות, לא צריך שום סיבה, וראי, זה פלא, הבנק מגביל את החשבון. נחמד, נכון? אי אפשר לעשות שום דבר. אי אפשר לעשות זה מול הבנק, אבל אתה כן יכול לעשות מול בית המשפט. מה? ואז זו אותה התעללות והתעמרות כלכלית שדיברתי עליה. כן. ואפשר לפנות לבית המשפט בבקשה למזונות זמניים או מזונות דחופים. כן. השאלה היא באמת, מה גובה המזונות שיפסקו? את יודעת, היה לי מקרה ששם, את יודעת, דיברנו על מיתוסים. כן. בדיני משפחה. כן. ובאחד הפודקאסטים הקודמים שלנו, כן. דיברתי על איך להתגרש נכון. כן. ומה להיזהר, וצריך להיזהר בעיקר ממיתוסים, לא להקשיב לחבר ולחברה ולשכנה שעברו גירושים, אלא כל מקרה לגופו. זה ממש כל מקרה לגופו. ואחד המיתוסים אומרים שתמיד לאישה כדאי לרוץ לבית המשפט האזרחי למשפחה, ואילו לגבר לבית דין רבני. כן, זו מין סברה כזאת. סברה כזאת. אז בעניין של היום זה ממש לא ככה. צריך להתייעץ עם עורך דין מומחה בתחום שיגיד לך במקרה שלך מה נכון. היה לי מקרה ששם הצגתי לקוחה, שהייתה אחות בחדר ניתוח. אוקיי. ובעלה היה אח חדר ניתוח. כן. זאת אומרת, כמה כבר יכול להרוויח אח חדר ניתוח, נכון? כן. אז מדובר בפסק דין שפורסם בזמנו, והאח היה אח מאוד מאוד מוכשר. כן. והוא היה עוזר, לא נגיד של מי, עוזר שמנתח פלסטים מאוד ידוע, והוא בעצם עשה את הניתוחים הפלסטיים במקומו. שזה חוקי וזה הכל בסדר? בגלל שזה לא חוקי. זה לא חוקי, נכון? האגודה לכירורגיה פלסטית יצאה על זה בעיתונות, שאותו אדם מנתח ולא רישיון למשרד הבריאות, אבל זה לא העיקר. אוקיי. העיקר הוא שהוא עשה בוכטות של כסף. זה בטוח. והשכר שלו לא היה שכר של אח חדר ניתוח. סטנדרטי. אלא כמו של מנתח. וואו. והוא עשה ערים של כסף, והגשתי, ואגב, לאותו בעל הייתה גם מאהבת. זה הולך ביחד. שעבדה איתו באותו בית החולים. זה תמיד הולך ביחד. ולאן הגשתי את תביעת מזונות האישה? הגשתי אותה לבית דין רבני, כי הדיינים בהכרח, בוודאות, לא אוהבים גבר שגם בוגד באשתו, וגם עושה הרבה מאוד כסף, וגם נהנה מכל העולמות. מצור כלכלי. כן. אז בית הדין הרבני נתן פסיקה לטובת הלקוחה שלי, שמגיע למזונות אישה, את יודעת כמה? כמה? ללא הגבלה בסכום. וואו, איך זה... נשמע מוזר, נכון? מה זה אומר בפועל? אמר, על הבעל להחזיר לאישה את שני כרטיסי האשראי שהיו לה קודם, והיה לה כרטיסי האשראי של החברה שלו. כן. מה שאומר שהיה לה מסגרת של 40,000 שקל בכל כרטיס, קיבלה משהו כמו 80,000 שקל, באה ואמרה לי, רייכמן, אני לא יודעת מה לעשות, אף פעם לא היה לי כל כך הרבה כסף ביד שלי, לא יודעת מה לעשות. אמרתי, לכי תהני, תקני לך משהו בכיכר המדינה. היא אמרה, אני כבר לא יודעת, בעולם לא קניתי בכיכר המדינה. אז את רואה, זה מקרה קלאסי שממחיש דוגמה שלא צריך ללכת אחרי מיתוסים, שהאישה תמיד הולכת לבית המשפט, והגבר תמיד לבית דין הרבני. כי הרי בדיני המשפחה הם לא רואים באיזה פסול, אני מבינה. זה לא מוריד נקודות. לא מוריד נקודות. זה לא מוריד לבעל נקודות. בואי נאמר בצד האמת, בתי משפט לא נותנים לאנשים מזונות כל כך גבוהים. בתי דין רבניים יכולים לתת. לפי אולי מובינה יורד, מזונות גבוהים, זה דווקא מוזר, אבל זה המצב. זה לא מוזר, זה דווקא נשמע לי יותר הגיוני, ולאו דווקא בגלל כן, כי אני עדיין חושבת שגם היום, וזה אני אומרת לך, נשים מרוויחות פחות מגברים, אני אומרת משהו שהוא לא נכון. כן, אבל עדיין, בתי משפט מעודדים נשים לצאת לעבוד. כן, אבל בפועל, מה שקורה בפועל, שנשים מרוויחות הרבה פחות כסף מגברים. בסדר, אבל גם אם מרוויחות פחות, בתי המשפט לא יפסקו להם מזונות גבוהים. חבל. בתי הדין כן לא חוששים לפסוק מזונות גבוהים. מצוין. דוווקא כדי להראות ולהילחם בסטיגמה שהם לטובת ציבור הגברים. ובאותו מקרה, התיק הגיע להצלחה בזכות זה שהבאתי ראיות לבית הדין.
נהדר. הבאתי את יושב ראש האגודה לכירורגיה פלסטית לדוכן העדים. יפה. שבא ואמר מי עושה את הניתוחים וכולי וכולי. כלומר, זה דוגמה... הוא לא איבד אחר כך את הרישיון? אנחנו לא ניכנס לזה בפורום הזה. הוא לא איבד את הרישיון שלו, הפלסטיקאי הבכיר. אבל מה שחשוב, מאוד מוכר, מה שחשוב, זה היה בתקשורת, מה שחשוב, זה באמת איך אלימות כלכלית, כן. זה סוג של אחד מסוגי אלימויות, שאלה מקובלת. נכון. ובית המשפט, או במקרה הזה, בית הדין לא ייתן לזה יד. וטוב למרות שכך. שזה לא מוגדר כפשע פלילי. נכון. וחבל שכך. אתה יודע, בית משפט בא ואומר הרבה פעמים, אני כבר לא נכנס לבינו של ובינה, כי אנחנו הרבה פעמים היינו מביאים להם כל מיני שיחות ביניהם, שרואים שהם מתווכחים, בית משפט בא ואומר, תקשיבו, לזה אני לא נכנס. מבחינתי, אין פה עבירה. אני בסוף רוצה עובדות. אני רוצה מעשים. זה מה שמעניין את בית המשפט הפלילי. אני דן בעובדות, ואני מכריע ומרשיע על פי עובדות. כלומר, הוא לא נכנס בינו לבינה. לא. כן. אז יש פה שאלה מעניינת, את יודעת, בתי משפט, כן. אומרים בישראל, שיטת המשפט שלנו במשפט האזרחי, כן. במשפט המשפחה, היא שיטה ללא אשם. כלומר, גם האישה בגדה או הגבר בגד, זה לא משפיע על אופן חלוקת הרכוש. היה את בג"ץ הבוגדת 1 ובג"ץ הבוגדת 2, שבעצם אומרים שגם אם האישה בגדה, זה לא גורע מזכויותיה הממוניות והרכושיות על פי חוק יחסי ממון. נשמע לנו הגיוני. אבל בתי הדין הרבניים סברו אחרת, בג"ץ אמר את דברו, זה לא יפגע בזכויות של האישה. אבל אני רוצה לקחת את זה רגע למקום אחר. אוקיי. את דיברת שבשופטים הפליליים אומרים לא נכנסים בינו לבינה, זה תחום שמכשירים מחוץ לתחום. נכון. אבל בואי נאמר שיש אישה, כן. אפילו צעירה, כן. שהתערבה בזוגיות בין בני זוג, כן. והביאה להרס את המשפחתי. קרמה רעה מאוד. הבעל הלך איתה. קרמה זה קורה הרבה רעה. מאוד, אגב, זה קורה הרבה מאוד פעמים. ובני הזוג התגרשו. האם לאישה החוקית, כן. שחייה נהרסו, כן. בגלל אותה פעולה מעוולת שעשתה המאהבת, כן. הצעירה, קמה לה עילת תביעה נגד אותה מאהבת, תביעה נזיקית. וואו, מרתק. אז אני אומר לך כך, כן. במשפט האזרחי הנזיקי בישראל, כן. התשובה היא חד משמעית לא, בדיוק כמו שאמרת. כן. השופטים אומרים, בכל מה שקשור בינו לבינה אנחנו לא מתערבים, בטח לא במישור של אשם בפירוק הנישואין. אנחנו לא נכנסים לזה במישור של דיני הנזיקין. אוקיי. יש גבול כמה אנחנו כבית משפט יכולים להיות להתערב. פטרנליסטים כן. במישור של דיני הנזיקין, ולהשית את דיני הנזיקין על מישור יחסי בינו לבינה. במשפט האמריקאי אין זה כך, ויכול ואפשר ולהיות כמה עילת נזיקין. תראה כמה הם... אבל זה עוד מראה סוג של, את יודעת, של אלימות, של כוחניות. דיברנו על אלימות פיזית, דיברנו על אלימות כלכלית, דיברנו על איומים. גם זה יש פה סוג, את יודעת, של לפרק את המשפחה, יש פה סוג של אלימות. אני מסכימה איתך. אני חושבת שזה בכל מקרה קרמה רעה מאוד לאותה גברת. אני חושב שהיא כנראה לא עשתה את זה פעם ראשונה, וכנראה גם לא הפעם האחרונה. בהמשך של כמה זה דברים רציסיביים. זה מקצוע לכל דבר, לגמרי. לפרק. מחלקת פירוקים. איך אנחנו ממגרים את האלימויות האלה? אני חושבת שאישה צריכה לדאוג לעצמה. אישה צריך גם נשואה, ולו למיליונר או למיליארדר, צריכה לדאוג לעצמה, איך שאומרים, לדעת שאם וכאשר היא לא תמצא את עצמה בפני שוקת שבורה. וזה אומר, היא צריכה לדעת מה קורה בחשבון הבנק שלה ושלו. זאת אומרת, לא לטמון את ידיה בחול, מה שראיתי אצל הרבה נשים, שהם פשוט לא היה להם מושג מה קורה ברשם המקרקעין, שהנכסים, שהם יהיו לפחות, שהשם שלהם... אז את מדברת למעשה, בואו נקרא לילד בשמו. קדימה, תקרא לזה. את מדברת על זה, שקיפות. חד משמעית. ברגע שאישה כמה זוגות את מכירה... ראשה בחול, היא קוברת לעצמה את הקבר. אז אני רוצה לומר לך, בואי, אני מייצג גם גברים וגם נשים, ואני כל פעם מוכה בתדהמה מחדש. את יודעת כמה נשים באות אליי מדי שבוע? כן. ואני שואל אותם, לבעל יש חברה, יש עסק, מה קורה אצלו בעסק? היא לא יודעת. מה קורה בחשבונות העסקיים? היא לא יודעת. על איזה פרויקטים הוא עובד? מי השותפים העסקיים שלו? היא לא יודעת. רע מאוד, רע מאוד. הבעל מצד אחד מזין את אותה הפרדה רכושית, זה נוח לו. זה נוח לו. והאישה מצד שני לא זוקפת ראש, לא זוקפת קומה, ולמעשה היא נשארת באותה מציאות
שבסופו של יום תופחת על פניה. ממש. ממש. עכשיו תשמע, זה אז אנחנו מדברים על שקיפות, שזה הצעד הראשון, והשלב הראשון, נכון? לגמרי. אוקיי. קודם כל. ואם אין שקיפות כלכלית ושקיפות רכושית, ביום פקודה, כשהצדדים נפרדים, מתחילים הבעיות. אז אנחנו יודעים לשורש יחסי האמון בין בני הזוג. נכון. אבל אני חושבת שזה מתבקש. ברגע שאתה קשרת את חייך בזוגיות, והתחתנת, ונולדתם ילדים, אתם לא רק חיים תחת קורת גג אחת. אתם צריכים לדעת מה קורה אחד בחיים של השני. עכשיו, אני חושבת שאישה שתומנת את הראש בחול, או אומרת, הוא שר האוצר ואני שר כל השאר, לוקחת סיכון מאוד מאוד גדול. ואולי זה היה לה נוח כל החיים? אז זה אומר שהיא עדיין, איך שאומרים, היא אדישות, רמת אדישות. זאת אומרת, אם זה היה נוח, אז היא בעצם היא לוקחת בחשבון שיכול להיות והיא תמצא את עצמה. זה יכול להיות במסגרת הצפיות. אז היא צריכה לקחת את זה בחשבון, לצפות את זה. אז אם זה במסגרת הצפיות. כן. אז בעצם היה פה, בוא נאמר, דיל טוב לשני הצדדים, היה מפגש אינטרסים. נכון. היא כיבדה את ראשה כל השנים. כן. הוא בעצם היה לו נוח שהיא לא מפריעה לו בהתפתחות העסקית שלו. כן. זה התאים לשני הצדדים. נכון. אז איפה פה האלימות הכלכלית? האלימות הכלכלית שברגע שהוא זה שיש לו רק זכות חתימה, הוא זה שהיא מסתובבת עם הכרטיס אשראי שלו, הוא זה שיכול להחליט מתי הבנק כן ייתן את הכסף ולא ייתן את הכסף. אז ככה מתחילה להיווצר. אז בוא נגיד לך, האלימות הכלכלית מתחילה בזה שהוא עושה אותה נטולת ערך. איך הוא עושה אותה נטולת ערך? איך הוא עושה אותה נטולת ערך? בכך שהוא מקטין אותה כדי להגדיל אותו, ברור. היא הופכת להיות נטולת ערך. והוא יוכל להיות איתה כל עוד היא נטולת ערך. את יודעת כמה מערכות יחסים אני רואה? כן. שבאים אליי למשרד. כן. את יודעת מתי האהבה כבר לא קיימת? מתי? ברגע שהאישה מתחילה לאיים על הבעל. ברגע שהאישה יוצאת מאזור הנוחות של הבעל, כן. היא כבר לא אותה אישה קטנה עקרת בית, אלא היא עולה מעלה ומתקדמת, מפתחת את עצמה קריירה ומתקדמת, האיש, הבעל, חש מאוים. זה כבר לא נוח לו הפוזיציה הזו. יחסי האיזון בתוך הזוגיות משתנים. חבל. א', אני אומר, אם זה משתנה, זה בעיה שלו. נכון. כי אני אומר לאישה, לכי תתפתחי ותתקדמי, אל תבני רק על בית המשפט שייתן לך ביום פקודה את אותם מזונות גבוהים שאת חולמת עליהם. נכון. כי בסופו של דבר, את היית חלק מהמצע שהצעת לעצמך במשך כל השנים, ואני חושב שההתפתחות של כל אחד מבני הזוג, לא רק של הבעל, אלא גם של האישה, הוא מאוד מאוד חיוני דווקא להמשך ההתפתחות התקינה של הנישואין. אז בוא נאמר, ואנחנו קוראים פה באמת בפודקאסט שלנו, אנחנו קוראים לזה שאנחנו נגד אלימות כלכלית, ולמעשה נגד אלימות מכל גווניה, נכון? אני גם חושבת שאף פעם אתה לא צריך להגיע למצב שאתה תלוי במישהו בצורה אבסולוטית. אני חושב שכמו שאומרים, לא שמים את כל הביצים בסל אחד. זו דוגמה כל כך... המשפט הזה הוא משפט שצריך לעבור לכל תחומי החיים, בין אם זה עבודה ובין אם זה אהבה. אתה לא יכול לשים את כל יהבך על בן אדם. אתה לא יכול. אז את יודעת, אני רוצה לדבר איתך על אלימות, סוג נוסף של אלימות, והוא דווקא בסוגיה של הסכמי ממון. דיברת לא לשים את כל הביצים בסל אחד. נכון. את יודעת כמה נשים שאינן מעוגלות בקשר נישואין, התאהבו בבן זוג, ואחרי שהזמינה סמלה, והוזמן אולם, והוזמנו המוזמנים, לפתע פתאום שולף האיש את הסכם ממון, כמו את החרב מן הדנה, ובעצם מציג לאישה הסכם מקפח, הסכם ממון, והיא כבר ניצבת בפני שוקת שבורה, ובאופן לא מפתיע, מי שערך את ההסכם ממון, זה עורך דין של הבעל, שעובד יחד איתו בחברה שלו, ברור. או מנהל את עסקיו, בהחלט. ולאישה לא נותרה כל ברירה, או לחתום כדי לקיים את הנישואין, או שהנישואין, טקס הנישואין לא יתקיים, ותזכה למפח נפש. זה גם סוג של אלימות. להחתים בת זוג, כן. על הסכם דרקוני, מקפח, הסכם ממון. או ניצול, או השפעה בלתי הוגנת, כל העילות שדיברנו. שאיתו האישה נאלצת לחיות כן. כל החיים, אותה אישה שמביאה לך ילדים, נכון? כן. אז אנחנו בהחלט נדבר באחד הפודקאסטים שלנו, כן. איך מבטלים הסכם ממון. אני מניחה שזה קצת דומה לעילות של הביטול של הצבא, זה אותן ניצול,
עושק, דווקא כפייה, לא, עושק כן, אבל דווקא לא, אין פה השפעה בלתי הוגנת. אין פה השפעה בלתי הוגנת שהיא הצד החלש, הצעיר, והוא נגיד איש עתיר ממון, והרבה יותר מבוגר, אז בכלל יחסי כוחות, איך שאומרים, זה לא כוחות. עילת העושק היא מאוד מאוד קשה להוכיח ביטול הסכם. את יודעת, היה לי פעם הסכם לחיים משותפים בין ידועים בציבור. אוקיי. שרח עורך דין. כן. לבת זוג שלו. כן. ובאותו הסכם הוא כתב, אני הצגתי את בת הזוג. כן. בחורה צעירה ויפהפייה. כן. אלא מה? כן. לאירוע מזלו, כן. הייתה לה מחלה כפייתית של תיעוד. ותיעדה כל דבר שהוא קנה לה ושילם אליה את תיעדה, היה לה קלסרים כאלה, מעולם לא הייתה לי לקוחה כל כך מסודרת. מסודרת. ואפילו קורסים של השתלמות שהוא שלח אותה, היא שמרה את הקבלות מ-10 או 15 שנה קודם, עם עלויות הקורסים וכו'. מצוין. ובמסגרת ההסכם לחיים משותפים, מה הוא כתב? כן. והיא חתמה על זה. כן. שמידה ויש להם ילד שבא כן. אל העולם, כן. היא מתכוונת לוותר על המשמורת. הילד יעבור אליו, והיא לא תוכל לראות את הילד. וזה כמובן לצד טענות נוספות בהסכם, סעיפים נוספים, שהיא לא תוכל לזכות ברכוש. ההסכם הזה אושר בבית משפט? אז זהו, זה הסכם לחיים משותפים. אוקיי. שהסכם לחיים משותפים בין ידועים בציבור, בניגוד לבני זוג נשואים, לא צריך להיות מאושר בבית משפט. אוקיי. אבל זה הסכם שחתמו עליו. הבנתי. והגעתי לבית המשפט, וטענתי לביטול ההסכם, כן. עקב כפייה ועושק, וגם בעיקר, שההסכם הזה נוגד את תקנת הציבור. בוודאי. זה מקומם. איך בן זוג יכול להגיד לאישה, מקומם. את תאלצי להיפרד מהילד שלך ולא תראי אותו, ואני אגדל אותו. זה תקנת הציבור, כזה. תקנת הציבור. נכון. נוגד את תקנת הציבור. אני אומר שבית המשפט למשפחה לא הסכים איתי, והותיר את ההסכם על כנו. אוקיי. מוזר, נכון? כן. כן. עלית לעליון? לא ויתרתי, עליתי ישר למחוזי. סליחה. ובית המשפט המחוזי ביטל את פסק הדין. הגיוני. וקבע שההסכם בטל מחמת תקנת הציבור. נכון. וזה אחד המקרים שמראה פערי הכוחות בין הגבר לאישה. בדיוק. והתלות הכלכלית יצרו מצב של סחיטה כלפי אישה. ממש. באופן שיצרו הסכם דרקוני, בו למעשה האישה נאלצה לוותר על בשר מבשרה, על הילד שלה. לא, זה לא הגיוני. ולחתום על ההסכם. זה לא הגיוני, זה לא אנושי. זה לא אנושי. זה לא אנושי. ובעיקר, את יודעת, גם מנוגד לחוקת העמים. ממש. לכללי הצדק הטבעי. ממש. להיגיון, לשכל הישר, ובעיקר לאנושיות. ממש. דורית, היה כיף להיות איתך גם הפעם. לי היה עוד יותר כיף. ואנחנו בעיקר יוצאים פה בקריאה לציבור המאזינים והצופים שלנו, בכל מצב, בכל סיטואציה שלא תהיו, לעולם אל תפעילו אלימות, לא כלפי ילדיכם, לא כלפי בן או בת הזוג, ובעיקר סיימו את הפרק בצורה נאותה וטובה לטובת הילדים. יישארו עמנו לפרק הבא.